לא מקדימים את הבחירות בגלל חוק טל, מקדימים את הבחירות בגלל תקציב המדינה שהיה צריך להיות מונח ביולי בעוד חודשיים על שולחן הממשלה. התקציב הזה היה מיועד לכלול קיצוצים בהיקף של 15 מיליארד שקלים. אף ממשלה בסוף קדנציה לא יודעת להעביר את זה, ולכן כבר הקדימו אותה מאוחר, וכל הסיפורים על חוק טל זה לא קשור לא להסכים קואליציונים ולא לדברים אחרים. אבל אם הכנסת לא הייתה מתפזרת, הצעות החוק החילופיות לחוק טל היו עוברות ברוב קולות הקואליציה, בניגוד לעמדתכם, ואתם לא הייתם נשארים בקואליציה. הם לא היו עוברים. ככל שהיו רוצים להאריך את חיי הממשלה, היו יושבים איתנו, מגורמים איתנו להידברות, ולנסות לגרום לחוק צודק יותר ושוויוני יותר, ולא היו עושים משהו חד צדדי. מפלגתך בלחץ מכך שאריה דרעי הולך להקים מפלגה ולגזול ממנה כמה מנדטים. נו. מה אתם הולכים לעשות? אני חושב שצריך לאחד את כל הכוחות במגזר הספרדי, החברתי, הדתי, שרוצה להגיע לאותן מטרות שלשמה הוקמה ש"ס, להחזיר עטרה ליושנה, להילחם למען... להציב את אריה דרעי בש"ס? רגע, אני באמצע לענות לך. להילחם למען השכבות החלשות. צריך לאחד כוחות ביחד כולם ולא לפצל אותם, כשאם נפצל אותם, הראשונים שיפסידו זה האזרחים. ואנחנו צריכים לגרום לזה שהכוחות יאוחדו, וזה מה שיקרה בסוף.